אני נמצא בביתו של מר עמרם זהבי במושב הדרם. אותו הכרתי בהרבה הפגנות המחאה במשך כמה שנים. מאחר והדבקות שלו בהפגנות עניינה אותי, החלטתי לבוא אליו הביתה ושיספר לי מעט על עצמו. אני יליד קיבוץ מעברות, בן 74, נשוי באושר לזהבה זהבי, ויש לי 3 ילדים ו5 נכדים. והרעיון הזה, אני מבין, הוא בעיקר בגלל ההתמדה שלי בנושא ההפגנות. ביום חמישי אחרי הצהריים היה עובר זה, הכל היה גמור. שאנחנו נגיע לאיזה נקודה שאתה תדבר הכל יפה יפה ובסוף אתה תגיד רגע, מה שאתה אומר? יש לנו תקווה בסוף לביטאור וגם תהיה סבא לעצור. עמית אייסמן, אנחנו בחזית משרד המשפטים ובית המשפט המחוזי. אנחנו דורשים ממך לעשות ניקוי בפרקליטות. את הפלסטינאים, איזה מין מדינה אתם רוצים לעשות פה? בני גנץ, תתבייש לך. 300, אתה מתכוון לתת חנינה למושחת. השיא המבזה שחנן אישה ששדדה בתור עורכת דין דתייה את העוזרת שלה ואת הילדים שלה, והוא נתן דוגמה למה זה אפשרי ולמה לא נענשים על זה. כוכבי אביב, רמטכ"ל מחזיב, איך אתה לא מתבייש לחנך את החיילים, את הבנים שלנו, להרביץ לאזרחים? הדבר הזה ייפסק מיד. אתה משמש כמו מנכ"ל פלנגות. שוב אותו שוחד, שוב אותה מרמה, ושוב אותה הפרת אמונים. אני אגיד לכם שפרופסור איתן פרידמן ופרופסור עידית מטות ועוד אנשים אחרים אומרים שהם בכלל לא מבינים למה יש מסכות במרחב הציבורי. זה צריך להיות בחדרים, במקום סטרילי או משהו כזה. אתה יודע, יש שושלת של רבנים. לילה תקציבי, צאי מאז לדבר. אם אני אקח את זה דור לאחור, אז אני תמיד מתגאה באבי, שהיה ממקימי השומר הצעיר בהונגריה, שבתור נער 4 חבר'ה הקימו את השומר הצעיר בהונגריה, ואחרי זה דאג להעלאה, והוא עלה ב-34, וב-38 עוד נסע אפילו להביא עוד גרעין מהונגריה. הוא היה ממקימי קיבוץ מעברות. אני לוחם צדק מגיל 8, אבל נקרא לזה שהתחלתי את הפעילות הציבורית שלי בגיל 13, שבבר מצווה שלי, במקום לעשות מסיבה, תרמנו לאילן, והלכתי מילד לילד בכיתה, והצעתי שכל לירה שהילד נותן, אני משלים לירה שלי, ושולחים את זה לעוזי אורנן, שהקים אז את הליגה למניעת כפייה דתית. בצבא הייתי בחיל המודיעין, אני תמיד מתגאה כאילו שהייתי בין האחרונים שראו את החומרים של אלי כהן, שלח בזמנו. והדבר השני הוא שראיתי את ההסתאבות והשחיתות במקור ראשון. ישבתי קיר על יד דדו, ובוא נאמר על יד מי? על יד דדו. ובתור סקרן
רציני, בוא נאמר שאם היו תופסים אותי אז היו יודעים הכל על צה"ל. למזלי לא תפסו, ולחוסר מזלי כמובן לא הצלחתי לשכנע אף אחד, ומלחמת יום כיפור הייתה ברורה לחלוטין. זאת אומרת, לא היה לי שום ספק שזה מה שיקרה. מאז אני אמרתי שיש לי חוש ריח נורא חזק, גם לריחות וגם לאי צדק. ובעיקרון זה די סבל, כי רוב הריחות בעולם מסריחים, ואי צדק זה תופעה נפוצה. הסיבה היחידה שאין לי אולקוס, ולא התקפת לב עד היום, זה שאני לא בולע. אני בודק כל פעם שאני מריח אי צדק, ומחליט. אם טעיתי בתגובה שלי, אני הולך ותורם לאילן או לעלות, או לרופאים לזכויות אדם, קונה זר פרחים, בא לבן אדם ומתנצל. אבל אם לא טעיתי, אני אשב על האדם או על המקרה אפילו 5 שנים ולא אעזוב. וזה מרשם טוב נגד אולקוס, כי אני פורק, ואני אומר את מה שאני חושב ללא פחד. חסרה לי עונת הפחד במוח. אז אני בדרך כלל ממצא, מתמקד באירוע ובאיש, כי אני מאמין שהפתרון לפתור אי צדק הוא להתמקד באיש. ובהתאם לכך, היה לי פעם מפגש עם אחד מנשיא המדינה, שגיליתי משהו. באותם הימים הם היו אנשים מתורבתים, אז כתבתי לו, קיבלתי שיחה מראש המשקע שלו, 20 דקות פעם אחת, 20 דקות פעם שנייה, העוולה נפטרה, ואני הבטחתי לא לגלות, וזה. אותו הדבר עם מפקד חיל האוויר, עם רמטכ"ל, עם מנכ"ל בית הלוחם. השיטה הייתה שאני כותב להם בארבע עיניים, מזמנים אותי לפגישה, מסתדרים, אני מבטיח לא לפרסם, והם מתקנים את העוולה. בשנים האחרונות, התפוררות מוחלטת של כל המערך השלטוני והמשפטי. אז אני, כמו שאמרתי, הסיבה שלי בהפגנות זה שאני מתמצת את הדרישה, ומאמין בזה שאני מתמיד וחוזר וחוזר וחוזר, זה משפיע עליהם. אני רוצה להסביר שרוב ראשי השלטון והמשפט והמשטרה הם, אני אומר בדרך כלל, הם רק בני אדם ולרוב גם זה לא. אז אסור לגשת אליהם לא ביראת כבוד ולא בפחד. הזיוף הזה של כבוד השופט, או לא של הפרקליט, או של אדוני השר, הוא הבל ורעות רוח. רוב ראשי השלטון היום בימינו הם לא מנהלים שצמחו לאט לאט והגיעו לאן שהגיעו, אלא הם כוכבי טלוויזיה. רוב הפרקליטים היום הם לא רודפי צדק, אלא רודפי בצע. אני תמיד אומר גם שהם האנשים הכי מסכנים אולי, זה העורכי דין והשופטים שיצאו מהם, כי אתה קם בבוקר לעבוד.
מה שהעבודה שלך. אני קם בבוקר לבנות או לפתח. הם קמים בבוקר לריב. ש50% מהמקרים הם אפילו לא מאמינים במה שהם מייצגים. אז עכשיו אני יודע שהם אכפת להם נורא השם שלהם והתדמית שלהם. ומפה אני מתמקד במאבק. אני תופס איש, אני תופס אירוע, ועליו אני מתיישב. ובוא נאמר שנכשלתי מספר זעיר של מקרים. היה לך תקלות בהפגנות? כן, כן. שזה נפתרו בבית המשפט? עכשיו, למשל, בנושא ההפגנות, אני כרגע מנהל תביעה ייצוגית, שאני מבקש מכולם לעקוב אחרי זה ולשים לב. השיטה שלי היא, כמו שאמרתי, היא לקחת נושא וללמוד אותו על בוריו, שספק אם יש עוד אדם בארץ שמכיר אותו כמוני. אני יקה ויסודי להפליא. ולכן אני לוקח נושא ולומד אותו. כרגע, לדוגמה, אני מתמקד במאבק באלימות השוטרים, במעצרי שווא, ובחיטוט בפי הטבעת. אני החלטתי שאני מעביר מהעולם את שני הנושאים האלה. איך אשתך מקבלת את הפעילות הזו שלך? היא סובלת קשה. איזה מובן? תראה, אז אני גם הפסדתי כספים בתביעות, כאילו, אני גם חטפתי מכות, אני גם ראיתי מעצרים, ועכשיו אני איש מלחמה, מה שנקרא. זאת אומרת, כשאני נכנס עם משהו שאני חושב שאני צודק, ואני עומד מול 10 אנשים או 200 אנשים, ואומר את האמת שלי, אני נהנה. זאת אומרת, אני מבין כאילו, אני שונא ספורט, אבל זה הדבר היחידי שאני מבין את ההנאה של אוהדי כדורגל או של אוהבי אגרוף, שאני לא יכול להבין אותה ככה, אני בהחלט מרגיש הנאה פיזית לעמוד מול אויב, נקרא לזה, שהוא יכול להיות שופט, והוא יכול להיות מפגינים, והוא יכול להיות אנשים מהשורה, ולעמוד מולה, כמו שאומרים, משוגע איש הרוח, כן? אני תמיד שולח את כולם לקרוא את המאמר של אחד העם, כהן ונביא. שהכהן הוא המפשר והמסדר, והנביא הוא בעל האמת שאליה צריך לחתור. ואני מחשיב את עצמי כנביא, ולא אכפת לי לסבול, אם זה למען המטרה. עכשיו, אשתי, כמובן ההפך הגמור ממני, כן? אז היא יכולה להגיד, כל כך התרגזתי עליו, שלא עניתי לו. אז מבחינה נפשית, נקרא לזה, כן? היא, לא יודע, היא סובלת או היא בטוח לא נהנית. אבל אני טוען שזה סוג של אגואיזם. כי אני דאגתי לכל בני המשפחה להכל. לא התערבתי להם מעולם בחיים, לא אמרתי לאף אחד מה לעשות, אבל
הנושא הזה של מלחמת הצדק הוא בנפשי. זאת אומרת, הוא הקיום שלי. איפה למדת? פה בבית ספר, בהתחלה בבית ספר עממי בהדר עם, שקראו לו בית ספר נבטים. אחר כך בתיכון ברופין, במגמה חקלאית שהיא הייתה הכי קרובה למתמטיקה נקרא לזה. ואחר כך שירתי בצבא במודיעין, ואחרי זה למדתי בטכניון, הנדסת תעשייה וניהול. שזה לדעתי, דרך אגב, המקצוע היחידי שהיה צריך לנהל את כל משבר הקורונה. אתה עסקת במקצוע הזה? כן, הפכתי להיות החל לימדתי איזה שנה כימיה בבית ספר תיכון בתור סטודנט, ואחרי זה מהשנה השנייה נכנסתי למחלקת הנדסת תעשייה וניהול במפעלי נייר חדרה, והפכתי להיות גם מנהל היחידה. נורא חשוב לי עכשיו לצרף למאבק את המאזינים, כן, את הצופים. אני חקרתי ובדקתי וראיתי שהשוטרים הם כאילו לא אשמים, נקרא לזה. עצר אותי שוטר והחלטתי לעשות תביעה ייצוגית, להפסיק את המעצרי שווא האלה. והגשתי תביעה. ולמרבה התדהמה, מה מסתבר? מח"ש ענו לי מאוד יפה, אבל מח"ש על פי חוק מנועים לעשות משהו עם שוטר עם דינו פחות משנה מאסר. והעבירות האלה הם הרי לא מצדיקות שנה מאסר. פניתי למפג"ל ולתלונות שוטרים, הם מחפים על השוטרים בלי להניד עפעף. זאת אומרת, נוצר מצב שנהג אוטובוס, אתה בא ומתלונן עליו, אז יש לו הנהלה, והיא בודקת ומענישה אותו או לא. לשוטר אין. אז הלכתי והגשתי תביעה אזרחית, שישלם כסף, כשאני מצהיר שכל אגורה שאני אקבל, אם אני אקבל, תלך למוסד לילדים פגועים. כי המטרה היא להבהיר לשוטרים שיש איזשהו שוט נגדם. ולמרבה התדהמה, מה מסתבר? הפרקליטות, במקרה שלי, פרקליטת מחוז מרכז, שירלי אנגלרד, א', סרבה לחלוטין להיפגש איתי ולשמוע את התלונות שלי, שאולי היינו זה, סרבה לבית המשפט, בית המשפט הציע גישור, סרבה לגשת לגישור, זאת אומרת לא הייתה לה בעיה להשקיע מאות שעות עבודה שלה ושל השוטרים, בכתב הגנה בתביעות קטנות, שכל מה שאני, אדם בן 74 שישב במעצר על לא עוול בכפו, ביקש אוזן קשבת אצל השלטונות. והבחורה השקיעה, סרבה לחלוטין לשמוע אותי, והשקיעה מאות שעות עבודה בכתב הגנה. אבסורדי, שבו אני הופך להיות, אני הזקן בין ה-74 הופך להיות העבריין בכלל. מציגה אותי כעבריין. הקורבן הפך להיות האשם. ולמרבה התדהמה, השופטת, וזה משפט שנמשך 2 השופטת, כמו אחרונת, לא רוצה להגיד מה, פסקה בשבוע שעבר שהיא דוחה את התביעה שלי על בסיס הטענות של פרקליטת מחוז מרכז. זאת אומרת, מה שקורה הוא
שאין שום דבר שירתיע את השוטרים מפני האלימות שלהם. כרגע אני הולך לערעור במחוזי, שאני אפסיד בו בטוח, בגלל שמסתבר שמערכת הערעור במדינת ישראל היא מושחתת לחלוטין, והם מקבלים רק 3% מהערעורים. זאת אומרת, זה מראה מה זה. ואני בטוח אפסיד, אבל אני לא אניח לזה. אני עכשיו דורש את הפיטורים של פרקליטת מחוז מרכז, אני דורש את הפיטורים של השוטר שעצר אותי, ואנחנו המפגינים נראה להם מה זה להתעסק איתנו עם מלח הארץ, שהם יושבים ולא אכפת להם מכלום. כל הרעיון הזה של זכויות האזרח מחוק היום לחלוטין בכל מערכת הפרקליטות והמשטרה והמשפט. עכשיו, ברור שביבי עשה לנו נזק אדיר, והמערכת היום היא המערכת הכי מסואבת שיש. אבל אני נמצא בישורת האחרונה של חיי, וכמו שהסברתי מגיל 13, אני אופטימי ללא תקנה, ובכל מקרה אני יושב וחושב, אם הוא צודק, אני אקנה לו זר פרחים, אבל אם הוא לא צודק, אני אפעל בכל האמצעים שיש לנו, היום זה ההפגנות, לנסות לתקן את המעוות. מתי התחלת עם הפגנות המחאה נגד השלטון? אני הייתי בעצם בין הראשונים עם מני נפתלי. מה שגרר אותי פנימה זה היה היום שהסתבר שהמשטרה שם עוצרת את האנשים ולא נותנת להם להגיע לכיכר. לא לכיכר, בבית שלו. זה היה... לא, זה היה לכיכר. ואז אמרתי לאשתי... אז זה היה בהתחלה בבית שלו. נכון. ואחר כך עבר לכיכר. נכון. כן. אז כשהם רצו לעבור לכיכר, המשטרה הודיעה שהיא לא נותנת. ואז אני אומר לאשתי, נוסעים. אז מה, המשטרה, תעצור אותנו. אמרתי, בדיוק, לכן אני נוסע. נסענו, עצרו אותנו, הוא אומר, אתה לא יכול לעבור. אמרתי, אני לא יכול לעבור, אני נשאר. הצטבר מאחורינו שיירת אימים. שוטר אומר, תיסע. אמרתי, לא, אני לא אסע. זכותי לעבור, ואתה לא תגיד לי מה לעשות. התחיל לקרוא למפקדים הבכירים, וזה, אמרתי, קדימה. אני, יש לי שיטה. לשוטרים, שלום, אמרם זהבי, תעודת זהות 96947761, תודה שבאת לעזור לי. אז הם משתקים, ותפעיל מצלמה. ואז הוא אומר, אני אעצור אותך. אמרתי, קדימה, תעצור אותי. ראו שאין להם ברירה, נתנו לי לעבור. הגענו 10 אנשים לכיכר, וראינו אותי ל-National Public Radio בארצות הברית, ועוד איזה חבר אחרי זה שלח לי את ההקלטה. ומאותו יום אמרתי, על הסיסמה הזאת, לא יכול להיות שהרשעים ינצחו. אין מצב. זו הייתה הפעם הראשונה שהגעת לגורן. כן. אבל לפני זה היית בבית של מנדלבליט. לא. לא. לא, שם עוד לא נודע לי, אז עוד לא ידעתי. ברור שהייתי בין הראשונים אם היה נודע לי, אז עוד זה לא היה מפורסם. המקרה הזה עם השוטר, זה היה הפעם הראשונה שהגעת לגורן. כן. מתי זה היה? אתה זוכר? תאריך? תאריכים אני ממש... הכל כתוב לי, דרך אגב, אם צריך, יש לי יומן מכיתה ח'. זאת אומרת,
שאמרתי לאשתי שאני לא רוצה לחגוג את יום הנישואים הפורמלי, אלא היום שבו יצאנו פעם ראשונה לסרט, אז היא אמרה לי, נו, אז מה תגיד? זה לקח לי רבע שעה. זאת אומרת, אני מתועד מגיל 13.